בשירים. ארלט, כמה יש בשירים האלה מן המטופלים וכמה ממך? ומה דחף אותך ללבוש את הפרסונות שלהם בשירים שלך? היה לי איתם קשר מאוד עמוק, שהיה לי מאוד קשה להיפרד מהם. ובשירים אני מנציחה אותם, זה חלק מהתשובה. חלק אחר שאומנם מבחינה ביוגרפית אני זה לא הם, אבל מבחינה רגשית במקום העמוק ביותר, מבחינת ההרגשה אני כן הם. אז גם במשחק זה אגב אותו דבר, כשאני משחקת דמות מסוימת, אני לא היא, אבל אני כן היא. אז זאת התשובה. אני רק אזכיר שזה מאוד מרגש אותי פעם ראשונה שמכנים אותי משוררת, אבל יש לי היסטוריה בכל זאת ארוכה. אני הייתי בהשקה של הספר הראשון שלך, זה היה במוזיאון תל אביב, וקראת שם שיר בשם כחול הזקן. אני מעריצה אותך מאז ועד היום כמשוררת וגם כבן אדם. הייתי בסדנה שהעברת אשר. נגעתי בכנפי ערפל בשעה שהלכתי בעיר. איני יודע מתי לראשונה הלכתי בעיר, עכשיו זו לא שעה להיזכר. אנשים רבים הולכים לידי, איני יכול לגעת בהם. איני יודע מתי לאחרונה העזתי, עכשיו אין טעם לשאול, אני רועד מפחד וקר לי, אין לי בגד מתאים לשעה כזאת. נגעתי בערפל בשעה שהלכתי בעיר, ולא ראיתי איפה עליי לפנות, רציתי למהר, ולא נתקלתי בהם כשרצתי, הם חלפו על פניי, לא ידעתי לאן, הבדלי גובה מפחידים אותי, אין לי נשימה ארוכה, איני זוכר מתי לראשונה נתקלתי בהר, איני יכול לשאול, שכחתי מתי לאחרונה, חלפו על פניי תמונות נעוריי, איני עומד לזכר בקרוב, אנשים רבים הולכים לידי, לא נתקלתי בהם כשרצתי, איני מחכה לנס, שכחתי מתי לאחרונה נגעתי בהם. האושר. פעם גם אני צחקתי, הייתי מלכת העיר, רחובות השתחוו לפניי. בשעה האחרונה של ליל מסיבות עמדתי בפינת הרחוב ועלתה בי כמיהה ללא שם. הסתכלתי על הגברים שסביבי, התכוונתי להשביע אותה בסקס מזדמן. ואז ראיתי אותך, הושטתי יד ללכוד את דמותך. אתה חכה, מה הכיוון שלך? וכבר חלפת, עברת על פניי. חיפשתי אותך, רדפתי אחריך, לא ויתרתי על האושר. להוואנה, ללימה, ללפז. ראיתי אותך שר בסמטאות, אושרך הסיט רחוב ממהלכו. תפסתי בידך לאחוז בך. אמור לי, מה אעשה למענך? כל מלכותי בעבור האושר. אבל אתה בבגדי עוני רקדת עם נערות צוחקות, אדיש למלכותי. דליה. קמה אל נעלי הבית, מאכילה את הכלב, מוציאה אותו לטייל, מציצה אל תיבת הדואר, ריקה, מאכילה את עצמה, כותבת מילים על פתק, מחביאה אותו במגירה, מתפקעת, הולכת שוב למיטה, מתכסה בשמיכה, שוכבת שעות ערה, קמה, פורמת את השמיכה,
מפזרת את הנוצות, ניגשת לכיור, שוברת את הכלים, מתפשטת, יוצאת לרחוב, רצה ורצה ורצה אל הנהר. מכניסים אותה לניידת, מביאים אותה בהסתכלות. אני רואה אותה, ממששת את כאביה ביד מאומנת. זאת לא אני, זאת היא. אני משננת, אני מתוקנת. זאת לא אני, זאת היא.